איזה מרגש, מגיע לכם מזל טוב. יש לכם בייבי קטן בבית, אין דבר יותר משמח מזה. ועכשיו, כשאתם עומדים להיכנס לשגרת הטיפול, חשוב שתכירו את משייף הציפורניים לתינוקות של ביבו בייבי. מה ההבדל? הורים רבים חוששים מהרגע הזה שהפיצי יהיה בן חודש ימים וגזירת הציפורניים תהיה חובה מוסרית. בכל זאת, לראות אותו עם כל הסריטות האלו זה לא כל כך נעים. אבל יש קצת חשש להתקרב ליצור כזה קטן עם מספריים. גיזום לא נכון, חשש מפציעה, מספיק את אלו כדי לגרום לנו להחזיק את האצבעות שלו כל כך חזק, או פשוט לחכות שאולי הציפורן תרד לבד. אז אנחנו מחכים ומחכים, אבל תמיד מגיע הרגע שכבר אי אפשר להמשיך להמתין. מהיום לא צריך לחשוש מגזירת ציפורניים. עם משייף הציפורניים לתינוקות, הכל הופך להיות פשוט הרבה יותר. כל כמה ימים מוציאים את המשייף, בוחרים את כרית השיוף המתאימה, בהתאם לגיל הילד ולעובי הציפורן, מחזיקים את האצבע הרצויה אחיזה איתנה, אבל לא חזקה מדי, ומשייפים. וזהו, סיימתם. כל 3-4 ימים חזרו על הפעולה ותשמרו על אצבעות הציפורניים שלהם קצרות. אין ציפורניים ואין שריטות.